סופט ספס אמס, טופרייש למד א', פרשס טרימה, במדש. ויקחרי, טרימו הדוי דחסיב, כי לקח טוב נסעתי לכם, יש בה כסף ואין בה זוב, יש בה זוב ואין בה סך. מויך נמכה אימאי. המדש מעריך, אדם קונה משהו, זה רק קונה דבר אחד מסוים. לא יכול לקנות הכל. רק בתואר אתה יכול לקנות, ולקנות הכל אתה קונה מתי שאתה קונה את התואר. גם קונה את כל מה שהתואר יכול לתת לך, וגם קונה בחינה של הנויס מהתואר. יסביר מגזזה למה חשוב. היה צריך ויתנה לי תרימו, כמה שאתה נותן, אז ככה יהיה ויקחי. אדם יכול לתת, ורק אם הוא נותן בשביל שהוא לא נותן את הנפש שלו שם, נוף יועץ הזה, מה שדיברנו אתמול, אז הוא לא מקבל, אבל הוא נותן. בשביל לתת, זאת אומרת, לא בשביל, אם הוא נותן רק יועץ זה, זאת אומרת, בעצם כואב לו משהו, לא נעים, לא צריך להתפטר מהכאב הזה. ומילא, הוא לא מייחד את זה שם בגלל שבריא שלנו, שמענו מהקדיש הסלייבי, כשאדם פונה אליי, וכואב לי, בעצם זה לא הוא ולא אני, זה מידי שוקחים את זה. נרחם שמתעורר אצלי, בכל דבר, כל שאתה רואה יותר, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה, אז הוא ייתן לך את עצמו כאן ויכול יותר ויותר, כל תלוי בבן אדם, זה נקרא ויקחי לי תרימו, נכון שזה ויתני, אבל כמה שאתה לי, כמה שתעשה את זה לי לשמי, אז ככה זה ויקחי, אתם תקחו לקחת לי, אותי, גם בתוך התרימה שלכם, ובתוך הוא. ספסם אסטרופה יש למד א' פרשס טרימה כי התוירה ניתנה לישראל. תוירה יש בו הכל, אומר אחר כך. תוירה, הכל יש בתוירה כתוב. בתוירה יש הכל מה שאתה צריך, גם בגשמיס. גם באוכניס, וסתכל קיצ'בי חברי סבור, אלמר זה גם הגשמיס, גם האוכניס, גם אוהלם סביונו, גם הרתחתוינו. הכל נמצא בתוירה. אז איך אני, ויקחי, איך אני... וגם נתן לי, לא רק כשנתן לי את התוירה, נתן לי גם הכל מה שיש בתוירה, לא נתן לי רק את הטקסט כמו שקשיב לזה, נתן לי הכל, רק יש תוירה שבקסב, ויש תוירה שבעל פה, תוירה שבקסב זה מדוד, זה רק בשקול היסטוס. תוירה שבעל פה, זה שאין מלכס פה היסטוס, מלכס פה, זה תורה שבעל פה בלי שום גבולות. כל מה שאתה אומר, אוסד אוסד לחדש. זה הכל תלוי. כמה שאדם לקבל לעצמו כמה שמקבל את עצמו את הבריק, כמה שהרצון שלו, הבריק שלו הם יותר אמנו אתמול, מי שזוכר, אז ככה יקבל את הקשבור כביכול מעצמו. זה עניין תויר שבעל פה. תויר שבעל פה זה נקרא האויף כמה שאתה, התויר שאתה, שיתנו לך, שאנחנו מדברים, אתה צריך לעשות כלי, החון הזה נקרא כלי, כאיזה כלי שאתה תצא עדי הרוצן, חסידים היו אומרים רוצן זה הצינה. הצינה נותן לך תויר, אבל לפי הצינה שהכנת. איזה תויר נותן לך? נותן לך תויר שבעל פה. למה? כי הכל יש בתויר. תדע לך, בתויר זה לא רק התויר שבקסב, התויר זה גם תויר שבלפר. היוץ התויר של הבייס איסור, בייס איסור נכנס בחור מזכיסטי כזה, אמריקאי, ועכשיו שולך לדבר קצת בחסידות וזה, ופתאום הבייס איסור אומר לו, תהיה יהודי! עד שהוא קלט מה אומרים לו, רוצה להתווכח, באמת שאני יהודי, אבל הוא כבר היה בחוץ, וזה לקח לו חודשים שתתאר לו בראש, הוא עובד את התיאבון, עובד את העניין, כל דבר, וחזר לאמריקה שם,
עד שמצא יהודי, מתחיל לחשוב, בן איש, אני לא יהודי, הרי אני יהודי, הרים שלי יהודים, אולי אני לא יהודי. עד שפגש סיר שיד ואמר לו, יהודי זה לא רק שאתה שייך לאיזשהו עם. יהודי זה נקרא, אתה צריך להיות יהודי, גם במעשים שלך, גם בדיבורים שלך, גם במחשבה שלך, זה נקרא יהודי. זה העיד. זאת אומרת, תלוי כמה זה בסדיד, ככה תקבל את התורה. זה עם תורה שבעל פה, כי הכל יש בתורה רק, וכל אודם ניתן כפי רצון נוי באמס. כמה שאתה רוצה לחפש את התורה, באמס כבר אמר אתמול מה זה אמס, זה שאתה חי שאתה אמס, זה השקר הכי גדול. ברגע שאתה חי, שאתה נמצא בעומד השקר, ורק התורה יכולה לתת לך את האמס, אז ככה הקדוש ברוך הוא ייתן לך כפי רצון של האדם באמס, הוא מחפש את האמס, מה זה האמס? האמס זה שאתה בשקר ורק חי אוהל הקדוש תורס אמס וחי אוהל מוצאים של חיים, השם הלכיכם אמס ואת מדריקם בשם הלכיכם חיים, חיים כרחם היין עכשיו, איך את בסדר? אני מוכן, ועוד דף מנטון פעדים מה צריכים לעשות לזה? אז יש תשלום. איזה תשלום יש? צריך לזה אמונה. בגן צריך להפור לזה אמונה. מה זה אמונה? סתם לומדים, אמונה זה נקרא שאתה צריך להאמין שיש בוי נשלויון. זה שאתה בצורי כשאנחנו מצטטים אותו כל הזמן. כשאדם צריך להאמין בקודש ברוך, הוא צריך להאמין בעצמו. מה פשוט אמונה? אמונה זה לא רק בקודש ברוך, הוא תאמין. אז איפה אני ואיפה הקודש ברוך היא? תאמין שאמונה זה לא דבר שאתה צריך להיעבר את זה. זה לא דבר שאתה צריך... הגרעינים של האמונה כבר עברו מביני, כבר נתנו אותה בסייחייני. ואז עברו מביני והמם בשם. יחשבי צדוקו ויהודי יש לו את הכוח הזה של אמונה. עכשיו, כל שאתה תאמין שיש בך את הכוחות האלו, אז ככה תוכל לגלות את הכוחות האלו. כל שאתה לא תאמין שיש לך את הכוחות האלו, אז לא תוכל לגלות את הכוחות האלו. זה כתוב אצל מוישה רבני, מוצאים בתורה, והן לא יאמינו לי. שיש והן לא יאמינו לי, ובסוף כתוב יאמינו, מה מוישה רבני טעה? וגם הקדוש ברוך הוא עצמו אמר למוישה רבני שיעשה כמה אותות בהתחלה, שם למטה, נוחש דם לפני ש... לפני שהוא הולך ליהודים, לפני שהוא הולך לפאי, קודם שיעשה מופסים ליהודים, וכתוב בתורה, אם לא יאמינו לך עושה ראשון, יאמינו לך עושה שני, אני לא עושה... מה, הקדוש ברוך יש לו גם ספקות, מה קרה פה? שאלתי את זה אומר, הספסמס, בטח שלא היה לו ספקות. יהודי נולד עם אמונה, ואמרתי, זה בדנ"א שלו. היהודי רק צריך להאמין שיש לו את ה... את האמונה הזאת, וגם זה הוא צריך מוישה רבני שיגיד לו שיש לו את האמונה. והם לא יאמינו לי כל זמן שהם לא יאמינו לי שיש להם את האמונה הזאת בקדוש ברוך הוא, אז אני לא יכול להגיע לאף מקום. וקדוש ברוך הוא אמר, נכון, אתה צודק. בוא עכשיו נעשה סדר, אני צריך לעשות הרביסו למופסים ולפתסון, ואז אחרי המויפס הראשון מקווה שהם כבר יאמינו לך שיש להם אמונה וזה שלוף נחל שדה מינץ ואימו דריימו בסוף ברגע שהיה כזה ברור אז התעורר הנקודה של אמונה שיש בכל יהודי איך אמר דוד מוישה מצ'וטקיר בואי נשאר רק תעשה איזה גרם אחד איזה משהו קטן ושהיה ביציאס מצרים, בעיס המק, אז לא משהו גדול, אתה תראה איזה מהפייך יהיה פה. זאת אומרת, הבעיה מתחיל שאנחנו לא מאמינים שאנחנו מאמינים, אנחנו לא מאמינים בכוח שלנו. זה מה שהוא צריך, והיין לא יאמינו לי. אבל ברגע שאדם מתחיל להאמין, אז כמו שאמרנו, מה הוא מאמין? שיכול להשתנות ממה שהוא אוהב. הראייה הוא, אנשים מפרדים, לעשות שינוי. זאת אומרת, כל מה שאתה לא מסכים לעשות שינוי, גם לא תרצה לראות שיש כזה דבר. זאת אומרת, צריכים גם להאמין בשינוי, וגם צריכים להאמין שיש לך את הכוחות לעשות את השינוי. זה הכל מה שאפשר לתת. זאת אומרת, אתה בא לשיעור, אז כבר עשית חצי דרך, אתה כבר מוכן לשמוע שיש לך את הכוחות. מוכן כבר לשמוע שאתה צריך שינוי.
ברגע שאתה מתחיל מאמין בזה, שם מתחיל האש לראות. וצורך לזה אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה לקהל שלי דבור, כי כל המדרג צריך בתור גבור עם על גבור, הכל נמצא בך. איפה בך? ברצון שלך. שם ברצון, הקידה של רצון, שם זה הקסיה, שם זה המלכה, שם זה נמצא הסוי וכלל. הכל נמצא שם, ברגע שאתה תעשה את החונס הודו. מה זה החונס הודו? אתה מוכן לקבל לעצמך את העול מלכי שמיים, מילה אז תוכל גם לעשות למייס את הקבול עול מצווס גם. אבל קודם החונס, הרוצן זה קודם שאתה צריך לראה את הצינר. ואפו שהצינר אתה צריך לראה שהקדוש ברוך הוא נמצא את זה, בחינה של, של, של קייסר זה נקרא. ואחר כך החונס הודו זה בחינה של מלכיס. חולף אדם על ידי זה שמקבל קבולס עול מלכי שמיים, אז נתחיל הקבולס עול מצווס. אבל לפני כן נקרא ברצון, כזה דיברנו אתמול, מה שיש לך תענוג זה יש לך רצון. אני לא, אני יודע שקרום יש לי תענוג של גוף, אין לי תענוג של, של נפש, אבל צריך לדעת שהתענוג של הגוף בא מהנפש, לא הנפש בא מהגוף. זאת אומרת, זה הבחירה בעצם שהקדוש ברוך הוא נותן לך. הרי נסעת לכו, לכו, עשר חיים, זה טוב, זה הנשומה, זה הטוב הגונס. עשר מוריס, זה גם חיים, אבל זה רע, זה הגוף שצרס משחי דחיביה. זה שאני כבר מודיע לך ש, שבעצם הרע שאתה רץ אחרי זה שזה הגוף, הוא בעצם נמשך מהטוב, מהנשומה. עכשיו אתה אומר לך, בוחרת הוא בחיים. מה זה בוחרת הוא בחיים? מי לא לבחור בחיים? רק בוחרת הוא בחיים, עכשיו תבחור לך איזה חיים אתה רוצה, חיים של חיים או חיים של מוביס. בוחרת, שאתה פניך לחיים, שאני אומר לך שזה חיים של חיים, זה טוב. שמוביס זה כבר חיים, אבל חיים של מוביס. זה רע. בוחרת הוא בחיים, זאת אומרת, ככל שתתן את המודעות, ככל שתתן את האמונה, אז תקבל עוד יותר רצון, עוד יותר טעם, עוד יותר רצון, ומילא אז, את עוד מטעם עוד יותר רצון, ומילא אז, זה החונס, והחונס הוא דם. באמת, שהוא מוכן להיכנס לזה, כך הוא מקבל, זה היסוד, בעצם שכל הספר ספרסם את הכל מתחיל מהרצון, זה מביא את החונס הוא דם, שקבל עוד מלכי שמיים, אז הוא מוכן לעשות שהחלק, הנשום יהיה דומיננטי לחלק, של הגוף, אבל צריך להיות אחר כך כל גוס עול מצווס כדי לעשות שינוי להתנהג אחרת מה שהתנהג עד עכשיו. קציב, בטח בשם ועשה טוב. זה מתחיל קודם בטח בשם. תפתח שבתוכך יש את החלק השם. זה לא משהו שאתה צריך לייבא את זה, זה נמצא בך. ועשה טוב, אז תעשה טוב. איך אמרנו, מה ההבדל בין אמונה לבטוחן? שמעתי זה לפתח עכשיו באמריקה, בלובין פיינשטיין. ושוב, הוא אמר את המשל הזה, יש קרקס בא לעיר, אחד עולה על חבל, ועובר את החבל, והוא צועק, מי מאמין שאני יכול לעבור את החבל מצד אחד לשני? כולם צועק, כן, מאמינים. מי מאמין שאני יכול לקפוץ על החבל? כן, מאמינים. ומי מאמין שאני יכול ללכת עם אופניים? כן, כולם מאמינים. אני יכול לרקוד? כולם מאמינים. רק שמי מוכן לעלות על הכתפיים שלי? פתאום כולם נעצבו, מוסי גישיים. זאת אומרת, זה בהתחלה אמונה. ביטוחן זה מוכן כבר להיכנס, לעשות את השינוי, להיכנס, לעשות משהו למייס את דוד השני, זה רק שמה. אבל בתורה זה הולך הפוך, בתורה זה הולך בטח בשם, רק תיתן את הביטוחן, חוץ מהאמונה, אז כגיע זה הקבולס על מצוויס, אז עשה טוב, אתה תתחיל כל יום שלך, כמו שאמרנו אתמול, תתחיל כל יום, כל נגלוס השם, אחר כך ואת ובחר יזכילו, עד שאתה מגיע לעצמך, המלוך המסוף, מביז מקים ציציזיך עליהם, שמע יסוע השם ולקיין השם, איך צריכים כל יום מחדש לראות את הנקודה העין בזוי הקודש, שאיקה ביטוח נהיליאס מובטח בעבודת השם יסבורך, השם יסבורך כעזור. הזוי הקודש אומר, הכל הולך בסייסד אל הסתר, כך הולך בסייסד אל האילה.
כחן ישכון ארץ אראה מן המפרוש, כי מקודם אני צריך ממך את האמונה, אז אני אתן לך שזה גם ישכון ארץ. אני אתן לך גם אצלך יתגלה הנקודה של האמונה. עד שלא עשיתי ישכון ארץ, לא נוכל, לא נתת לך לתת לך את האמונה. זאת אומרת, כי חייס, הוא חוזר על זה, חייס, הכל. כל החייס שיש מי השם יזבורך. האדם צריך לדעת שאין שום דבר שלא פה מהקודש ברוך היא. כתוב עליהם, שתי דברים זה עבוד לזור. המסגור, הזכיר לא עבוד עבוד לזור, והכוי הזכיר לא עבוד עבוד לזור. מה הדמיון ביניהם ולמה זה עבוד לזור? אז הוא יגפה לך, מה זה עבוד לזור? עבוד לזור זה נקרא, כבר דיברנו שאתה לא מייחס לבון שלהם. מה הכוי הזכיר? מה המסגור צועק? אני רוצה רק כמו שאני רוצה. מה הקויס צועק? הצועק, למה זה ככה? מה פתאום? זאת אומרת, שניהם צועקים מאותו שורש, איזה שורש? שהם חושבים שהם פה מנהלים את העניין. חיבור שמה, הקדוש ברוך נותן לך את הגבולות, דווקא בשביל לא היה את הגבולות, לא הייתו בכלל לא יתר בנשפן. איפה מתגלה, זה לא היה את הגבולות, היית מקבל הכל מה שאתה רוצה כמו שאתה רוצה, היית חי, כל החיבור עצמי, יודס החי לזה. דווקא מתי שמגיע הגבולות, אתה רואה שאתה לא בא לבית. אז צריכים לדעת, יש בהפתוי לשמוס, תצב לצב, קו לקו. מה זה צב לצב? זה ההשפעות שהקדוש ברוך נתן. הקדוש ברוך נתן כל כך הרבה השפעות, למה קו לקו? למה הוא עושה פתאום קו, הוא עוצר את ההשפעות, הוא עוצר את ההשפעות לעשות לך קו, איזה קו? קו לגאווה שלך וקו לכעס שלך. זאת אומרת, ברגע שהקדוש ברוך נותן השפעות, תן השפעות, מתי אתה יכול לראות את ההתגלות של הקדוש ברוך אם זה לא הגאווה שלך? דווקא מהקו, שם יש הזדמנות מוחש לראות את המציאות השם יזבור בהשגוחת פרוטה של הקדוש ברוך נעשה איתך. מקודם צריך להיות אמונה, להאמין כהכל מה השם יזבורך. וכפי ביר אמונה, ברגע שאתה מברא את הנקודה של אמונה, איפה בלב האודם, אנחנו מדברים פה הכל על סטיץ החופ בתוך הלב שלך. כנס באמס, מה זה באמס? מסגל חייס הפנימי שבכל דוד. אותו דבר שמישהו מסתכל ויספר לך סיפורים, אני עשיתי ואני גפלויגן גמחתי גטרון, השני שחי באמונה, הוא רואה ממש בכל דבר את השגוחת פרוטה שהקדוש ברוך הוא עשה איתו. וזה לא רק במקומות שנעים לא להיות עמנו, זה גם מקומות שלא כל כך נעים לא להיות שם. זה נקרא, שמענו קודם, שמע והם לא יאמינו לי. אז צריכים להכניס להם את הנקודה של אמונה, שגם במקום שהם נמצאים, גם שם הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יהיו, וכך יהיה לפני מהספסמת, לפני שמשיח יבוא, גם יהיה אותו דבר. אנחנו לא נאמין שבעצם אפילו שהם כלל יסויו במנטה שער התימה, ולא איך יש להם אמונה, כל, והוא שמע, היום כל הניסיונות זה בחינה של אמינה. כל הניסיונות זה ברגע שאדם לא מאמין, שם הוא מגיע לכל הבעיות. אבל ברגע שבריאה כמו בליציס מצרים, שיהיו שפר אמר והן לא יאמינו לי, מה פה שיאמינו? כל אחד צריך להאמין בעצמו שיש לו את הכוחות האלו. ברגע שאתה אמין בכוחות, ואתה קודם מאמין שיש לך את האמונה, ואז תפעיל את האמונה, כל שתפעיל את האמונה יותר, אז מסגל חייס הפנימיס שבכל דובר, וזה ראי ימינו. אז ראי ימינו, מה זה שכון ארץ? עוד מעט תגיד, שכון ארץ זה לא רק סתם ארץ, שכון ארץ זה נקרא שלך אין אמונה. כמו שאמרנו אתמול, שכל דוימם אתה יכול להכניס, לעלות את זה, או שזה יכול להוריד אותך. אדם יש רצונות, שאלה מה הוא רוצה, מתי שהוא אוכל. אם הוא חושב רק שניים שצאו לי פסחיים, אחד חשב לשם תאובן, אז הוא לקח את הרצון לתוך התאום שלו, זה נקרא פה שמיקוש לי בו. אחד עושה עצירה לשנייה אחת, וחושב לשם מצווה, אז הוא לקח את
לקח את ה, את ה, את ה, את המחשבה שלו, את ה, ולקח את הבשר והלה את זה, לא רק הלה את זה, והלה את עצמו גם. זאת אומרת, אם הגשמי יוריד אותך לבושקה הזה, או שאתה תעלה את זה, זה כל הבחירה שלך. זה הכל תלוי באמונה שלך, באמונה שלך, קודם תאמין שיש לך את הכוחות לעלות או לרדת, תאמין שיש בך את הכוח של האמונה, תאמין שברגע שאתה מתחיל להאמין, כנס באמס, מסגר לחייס הפנימיס, שבכל דור אפילו מדונם, אתה יכול לעלות את זה, מה לא, מה לא, אתה עושה מזה חרוכני, כי אין שום דבר בעולם, שאין לזה את החיר שהקודש ברוך הוא שמחיה אותו, רק אתה צריך לעלות את זה 10 מדרגות, וכל חיר יש את הדרגות שלו. וזה לאי אמינו, כי יש אמס ויש אמינו. אמס הוא מה שנגלה מפיריש בסכינס אספקלריה הנהר. אבל אנחנו מספיק לנו לרבה את האמס. מה זה אמינו? אמינו זויכן לסגל את כינס אמס. לימוזן וסעד הוא אמינו. מה פירוש? אדם אף פעם לא זז מאמונה, אבל שם תווה קודש אמר, לא נכון, מה סיבין על המען הסוג הזה שזה אספקלריה הנהר? בנחנה נחגלייב נחבן אמינו, מה פרוש? אדם קום יכול להגיע לאמונה, הוא מגיע לאיזשהו מספקלי את הנהל, מגיע לאיזשהו ניצוץ של גילוי של הקודש בוחר, ושאמר אנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו שמה, לא יודעים איך להגדיר את זה, וגם כל הזמן חוזרים לאמונה עוד יותר עמוק, כל מושג נהיה אין המושג, מהאין המושג הזה אתה מקבל מושג חדש, אז האמונה שלך גם גודלת, זאת אומרת, על ידי אמינו, אם אתה רוצה להמשיך בזה, מה נותן לך להגיע לאספקלריה המהירה, מה נותן לך להגיע לאין המושג? זה דווקא אמונה, אז מה זה אמונה? על ידי אמינו זויכן לסגליס ובחינס ואמס. והיא מוזן וסעד הוא אמונה. ברגע שאתה הגעת לנקודה של אספקלריה המהירה, הגעת לנקודה של אין המושג, אז כמו במחור גליק אומר, כל בוקר טעמו, אירו כי טוב השם, אז נכנסתם היום וטעמו, אירו כי טוב השם, אז קיבלתם מזון, קיבלתם סעד, לבוא למחר ולקבל עוד נקודה של אמונה. אז שוי ורבא היה ער כל הלילה עם אבא שלו, בערש קוראו לו, ואז שוי היה ער עם אבא שלו כל הלילה, והיה מאוד, לא היה מה לאכול שם. ובבוקר אמר, תתה, שתתך אדם שער כל הלילה, חיט של חסד, מושך אורלו כל היום. איפה החיט של חסד? זה מה, החיט של חסד הוא שעכשיו יהיה לנו רצון להיות ער עוד לילה שלם. זאת אומרת, אם אתה רוצה מזון וסעד, הוא אמינו, זה סך הכל הנקודות, הניצוצות, האורות, כמו שקוראים לזה החבר היום, זה מה שנותן לאדם. זאת אומרת, אדם צריך חי כל הזמן בתוך האמונה, ידידות מאינדה אמינו, אבל איך האמינו שלו קבל את החיוס? על ידי האמינו, הדרך האמינו. זאת אומרת, האמינו עצמו נותנת לו להגיע ל... אספקלריה נהורה לאין המושג, הוא מאמין באין המושג, עצם האמונה באין המושג הופך את חלק של אין המושג למושג, זה הסעד לאמונה, ואז כחל שהוא אוכל, וכתב תיאבון בא עם האוכל, קו יוכל, ואותו דבר, זה נהיה הבחינה של אין סוף. אז במילה זו כתבה הייתי כסיב, עושי לי מקדוש, ושולחנתי בסורי חום. אמרנו אתמול שמה זה קדישן? קדישן זה שתי דברים, קדישן זה מופרש וקדישן זה מיוחדת, הרי מקודש אצלי מפיץ, היא נפרדת מכל העולם רק בשבילו וגם מקודש אצלי מיוחדת בשבילו, אותו דבר פה, מה זה מקדוש? מקדוש זה נקרא פרי שעבדו לה, שאין שום דבר בעולם רק הקודש ברוך היא אני עושה, זאת אומרת לכל אשר בכוחך הוא עשה כתוב, מה זה בכוחך הוא? כוחך זה המחשבה שלך, שאתה, זה הכוחך הוא זה בכוח. מה שנוצאת לך, אדם יש לו בתוכו בכוח ויש לו בתוכו עשייה, למה זה? אז במילה, כל שאתה הכוחך הוא
אתה תפעיל את המחשבה שלך מלמעלה ללמטו, אתה אוכל לעלות את כל העשייה בחזרה ללמעלה. זאת אומרת, ברגע שהשם יזבוך קודש ונבדל מהכל, ושוכנתי, ברגע שאתה מפעיל את המחשבה שלך בכוח האחל, מה זה כוח האחל? שבכוח שם נמצא המציאות, זה המציאות שאני רואה, זה לא יותר מסיבה שאני יכול להגיע למציאות אמיתית. עכשיו, אתה אני אומר, אדם קם בבוקר, הוא חושב שהוא המציאות, ובוא נשלול מו העין, ואחר כך מגיע למועד אם אנחנו לא יכולים להפוך, שאני העין אמיתי, והקודש ברוך היא המציאות האמיתי. אותו דבר, אתה צריך להתחיל קודם, שהשם יזבוך היא קודש ונבדל מהכל. אז בשוכנתי בסויכם, כמה שאתה חי, שיש סויב כל העלמן, ככה תגיע למעלה כל העלמן. כדי לא חוזר זה עוד פעם, לדי מה שאודם יודע, פה זה הכותרת, שבכל דובר עם מעשה שאויסי יש בו כוח השם, זו תתחיל להאמין במוצא, שקוראים לך בשם שלך, זה המוצא, זה הכוח שיש לך. ומילא יש בחינס קודש, עוררת שיש אצלך קודש שוי במאיור,